אוקיי, בואו נלמד את הריקוד שכרגע ראיתם. אז יש לנו אגרוף, אגרוף, ואז טה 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 טה, מחיאה, שתי אצבעות למעלה, שתי אצבעות למעלה. אחת, שתיים, היד שמי למטה בא. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, בום, למעלה, למטה, וטה טה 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 טה, בום, טה טה, מצוין, ושוב, טה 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 טה, בום, טה טה. ועכשיו החלק הכי כיפי, אנחנו מרימים. יד, יד, למטה, למעלה, למטה, למעלה, מחייה, אגרופים, פתח, וזהו, טה, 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 בום, סיימנו! בואו נראה את זה עם המוזיקה בסרטון הקודם. וואו, זה היה ממש קצר, בוודאי נשאר לכם טעם של עוד, נכון? אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי. מי שלא נרשם לערוץ, אז זה בדיוק הזמן. ומדי יום רביעי אני מחכה לכם ממש כאן עם פרקים חדשים. להתראות!